שלום לכולם, היום יום חמישי, יום כ"ה באדר, יום בריאת העולם לשיטת רבי יהושע, שמונה לפי תקופות, והיום השלישי של שבירת המלכים, שקדמו לבריאת העולם. אז אנחנו בתקופה מאוד מאוד, זה גם היום השלישי של בניית המשכן, שמשה היה בונה ומפרק, עד ליום שני, שזה א' בניסן, שזה יום הקמת המשכן, ואהרון מקבל את תפקיד הכהונה עם בניו, ולמחרת עושים את ב' בניסן, את הפרה האדומה הראשונה. ימים מאוד מאוד מסוגלים, ובוודאי בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל. אז זה ידוע ואני לא מחדש דבר. אני רוצה פה לעסוק ולומר דברים מאוד חריגים, ברורים, חדים. כל מה שאומר זה רק בשמי. ובאחריותי. הדברים ייבדקו במיידית, כן, כך שאפשר לדעת אם זה קורה או לא קורה, זה רק בשמי ובאחריותי, ואני כבר מקדים ואומר שזה גם משאלה שלי, כי אף אחד באמת אף אחד לא יודע, ואני לא טוען שאני יודע, אז אני לא חף מטעויות. אבל זו ההרגשה שלי, זו התחושה שלי, זה גם הרצון שלי, וזה גם מה שיוצא לי בתורת הרמז, אז אני רוצה לשתף את כולם, זה לא סוד, אני גם אמרתי את זה כבר שנים, ואני אומר את זה, יש לי הרבה ויכוחים עם האנשים שלנו, אבל אני חייב לומר את זה. אני רוצה לדבר על תופעה מיוחדת מאוד במינה, מכל ההיבטים על בנימין נתניהו, ביבי, ראש הממשלה שלנו, צריך לומר מר בנימין נתניהו, כי צריך לתת לו את הכבוד, הוא עובר השפלות, הוא עובר רדיפות, הוא עובר שנאה תהומית מבית, מבחוץ, אין גבול. זה אומר שהשם אוהב נרדף, השם אוהב אותו, כי השם אוהב נרדף. אז דברים כאלו כמעט בלתי אפשריים. אין בן אדם שהיה עומד במה שהוא עובר, הוא ובני משפחתו, אבל הוא אישית, מבית, מבחוץ, אין דברים כאלו. אז אני רוצה לומר דברים פשוטים. האיש הזה הוא בחירה אלוקית, והאיש הזה יעביר את השרביט למלך המשיח, למשיח בן דוד. זה לא סוד, כל ראש ממשלה, ודאי הוא, וכולנו בבחינת משיח בן יוסף, אז ביבי נתניהו הוא בבחינת משיח בן יוסף. המדיני, הפוליטי, שעושה את המלחמות, עושה את בניין המלכות, ובעזרת השם, טרנספורמציה, והוא יעבור את זה, יורדו לו את התחפושת הנוכחית, והוא ימונה בעזרת השם כמשיח בן יוסף. למה אנחנו אומרים את זה? א' הגר"א אומר את זה בכל התור, זה כל ידוע, גם הרי הקוק לאחר מכן. אנחנו טוענים שבנימין נתניהו הוא גלגול של יהונתן בן שאול, מסתמכים על דברי השם משמואל ולאחר מכן הבני יששכר. השם משמואל אומר שיהונתן בן שאול אמר לדוד המלך, אתה תהיה לי למלך ואני אהיה לך למשנה, והדברים לא התקיימו כמובן. אז השם משמואל אומר שהדברים התקיימו באחרית הימים, שיהונתן בן שאול יגיע בגלגול כמשיח בן יוסף, ואף יהיה משנה לבן דוד. אז לא רק בגלל שזה יהונתן אותיות נתניהו, ברור שזה גם חשוב, אלא בגלל כל מה שקורה. אנחנו טוענים שהוא אכן הגלגול של יהונתן בן שאול, גם משבט בנימין, והוא משיח בן יוסף, והוא גם משבט לוי, ויש לו ייחוס גם להגר"א, דרך הרב, הסבא שלו, רבי נתן מיליקובסקי, שהוא מיוחס להגר"א, הגאון מווילנה, שמיוחס לבית דוד. אז הוא מסובב מכל המקומות ומסודר מכל הבחינות, בכל הייחוסים למיניהם. אז שכולם ירגעו, הוא ימשיך להיות על כיסאו, והוא יעביר את התפקיד, את השרביט, למשיח בן דוד בקרוב מאוד בעזרת השם. יכולה להיות גם עוד הפתעה, אבל זה נשאיר להמשך. הוא בחירה אלוקית כמו שאמרנו, וראינו את הברכות שקיבל מגדולי ישראל, מהרבי, רבי מלובביץ', יש הרבה סרטונים כמובן, מפורסמים ופחות מפורסמים, מהרב עובדיה, כולם זכר צדיק לברכה, שהוא אומר לו ינון שמו לעד וכן הלאה וכן הלאה, הרב כדורי, זכר צדיק לברכה, ועוד רבנים, וכל גדולי ישראל תמיד אמרו לנציגים שלהם שיתמכו בו,
וברוך השם, כולם הולכים איתו, למרות שהוא כלפי חוץ, הוא לא שומר תורה ומצוות, הוא, מה שאנחנו רואים, חילוני, והוא, דרגתו רוחנית לא מתאימה למה שאנחנו רואים. זה נכון, זאת עובדה. אבל כולנו יודעים שיש תשובה. הוא יעשה תשובה, ולא רק תשובה, הוא יעשה תשובה מאהבה. אז תארו לכם כמה זכויות יש לו כראש ממשלה וכל התפקידים שהוא עשה. ותארו לכם שהוא עושה תשובה. אז כל הזדונות הופכים מיד לזכויות. אז הוא נמצא בדרגה מאוד מאוד גבוהה, הוא יימצא במקום דרגה, במאוד גבוה. אז לא להיבהל מהנושא הזה. הכל אפשרי. אין דבר שעומד בפני התשובה, וזה יקרה בעזרת השם. מי שרוצה להיכנס בפנים, וגם על זה עשינו סרטון, יש דברים מאוד ברורים של הרמח"ל, שמדבר על דרגתו הרוחנית של משיח בן יוסף, הוא דרגה מאוד גבוהה, ומדוע כרגע הוא סובל, משום שאין לו תורה, ולמה אין לו תורה? משום שהוא בסיתום, חסרה לו תורה, כי הוא בסיתום, יש לו סתימה. למה יש לו סתימה? כי הוא צריך להיות בין הערב רב, בין הקליפות, שם הוא צריך לפעול, ולכן כלפי חוץ הוא מה שהוא, אז אפשר להיכנס לזה, לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. בכל מקרה, זאת לא הבעיה. לעשות תשובה זה כהרף עין, אנחנו יודעים את זה. אני פה אקצר, אנחנו נמצאים ברגעים היסטוריים, ודאי אחרי כאן החיסול שהיה בדמשק, ויש איומים, גם בלי החיסול הזה, ויש איומים קיומיים על מדינת ישראל, בינתיים הם בונים את האטום, ואף אחד לא מטפל בהם, וארצות הברית עוזבת אותנו, וברוך השם שהיא עוזבת אותנו, כי אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. אז אין מה להיבהל, אנחנו בתקופה מאוד מיוחדת, והרת גורל, ואנחנו ביום שני בעזרת השם, נכנסים ליום האחרון של חודש אדר ב', סוף הלידה של חודש אדר ב', שזה החודש שנולד לנו בשנה מעוברת, תשפ"ד. במקביל תהיה לידה בעזרת השם של משיח בן דוד, ככה זה נגד זה, לעומת זה, ונראה גם את משיח בן דוד בקרוב, נכנסים לתהליך של גאולה החל מאלף בניסן. אבל הנבצרות של משיח בן דוד למעלה בשמיים מסתיימת בעזרת השם בכ"ט באדר, ומאלף בניסן הוא כבר משוחרר. ופה בגשמיות, מה שמנסים לכבול את ידיו של משיח בן יוסף, בחינת משיח בן יוסף ביבי נתניהו, הוא גם יצא מנבצרות ויפעל, ונראה בנימין נתניהו חדש, ופועל בצורה אחרת לטובת עם ישראל, ארץ ישראל לפי תורת ישראל. אנחנו רק צריכים לבקש, לצפות, להאמין, לדרוש את מלכות השם, מלכות בית דוד, ואת בניין בית המקדש, ולעשות תשובה מאהבה, להיות באהבה, אחדות ברעות, נמשיך להתפלל שהשם יושיע אותנו ויחזיר את כל החטופים וירפא את כל הפצועים, וירפא את הפצע ואת כל המחלוקות שבתוכנו, ונתפלל לקדוש ברוך הוא שהגאולה תהיה בחן, בחסד ורחמים רבים בקרוב. אוהב את כולכם, ייכונו לביאת המשיח בקרוב, אמן כן יהי רצון.